אוקיי, הבנתי. מספיק עם זה. עכשיו אני ממש מפחד. גלוריה? חברים? נו, תעלו הנה או שגם אני אצלול. פיסוס, אח שלו! 9.8! תן לו 10! למה? תבוא, בוא נלחם! בוא תנשק לי בטוחת! בוא הנה נקניקייה, אני אטרוף אותך, תגיד שלום. נראה אותך סס מהמקום! תברח ויגיע תוך שעה-שעתיים! אמיגו, תראה איזה עוד פעם אחת. את הדבר עם ה... את הקליק. זה. כן, איזה. נו כבר. טוב, אני פשוט עושה... אוקיי, יופי. טוב. ואז את זה. הולה, ספפם קטן. פוצ'י. תראו, הוא הולך, הוא הסתובב. לא, זה הפנים שלו! תזכרו גם אתם, אנחנו עוד ניפגש. קודם תלמד ללכת על יבש! תגלגל עצמך לים, הלאה! להתראות, שמנצ'יק. גדול, להתראות שמנצ'יק! לקח לך הרבה זמן לחשוב על זה! סוף הדרך, קראת אותי! תן סטפיר! לשמאל, לימין, או הולך לי, או... תישארו, הנה זה מגיע, זה בא לי, הלך לי,